הייתי בסוביבור, דרך גדרי תייל, ראיתי שני אקציות של חלוב יחד. אנחנו לקראת הקלטה, אוקיי? כן, אוקיי, אז זה באמת כדאי שאנחנו נשמע. וככה אני יכול לתאר את העירה, והכל... ועל המשפחה, אנחנו בהקלטה מסודרת, בבקשה. טוב, אז קודם כל שלום. מה שהיינו רוצים אולי לשמוע תחילה זה על הבית שלך, על המשפחה, מי הם היו, מה היה הווי החיים לפני המלחמה, מה שאתה זוכר, במה עסקו. טוב, אני זוכר את עצמי מגיל 5. אנחנו היינו משפחה, שלושה ילדים, וההורים, אבא ואמא, וגם סבתא, מה שאני זוכרת. אנחנו, אבי היה נגר בחורף, הוא עבד נגרות. בקיץ אנחנו החזקנו שדות, למשל ב-10-20 כפרים, פה כמה עצים ושם כמה עצים. היה לנו מחסן שקראו לזה קיילר, כאילו בית קירור. ואנחנו, היה לנו הרבה פרי, היה לנו גם מקום מחירה כמו בשוק הקרמל. הסבתא שם מכרה את הסחורה. החיים היו די קשים, כי היו צריכים להכין כל ערב סחורה למחר, למחירה. ואני זוכר, אני בתור ילד עזרתי לפעמים לפני שעוד הלכתי לבית ספר או בימים שלא הלכתי, וסחפתי את זה סל לשוק. אנחנו היינו משפחה שהתפרנסנו בינוני. לא היה חסר לנו, לא שום דבר, אבל לא היינו עשירים. אבל היה לנו כי 200 מטר. מטר פרי, זאת אומרת מכל מיני סוגים תפוחים. ואנחנו שהיה, כמו אני זוכר בשנת 35 אולי, שהיו רוחות וזהו את כל הסחורה, אנחנו כבר חשבנו שהפסדנו את כל הכסף. מה זה כל הכסף? אני זוכר שאנחנו, היה לנו 600 זלות, זה היה די כסף. ואז אנחנו, אני מביא, הלכנו ליער, הכנו עצים ועשינו כזה תנור לייבש את הפרי. וכל הפרי שנפל וחתכנו ויבשנו וזה יצא את הנזק. אנחנו היינו כמה תבודדים בעיירה שהיינו עושים קווסהפו. קווסהפו זה תפוח כבוש. היה לנו איזה 3-4 חביות. שזה נכנס לפחות איזה 200 קילו, וזה לא עשו שום חומרים, זה עשוי, שמו לוח ושמו אבנים כבדות, וזה עמד כמה חדשים מראש השנה עד פסח, ותפוח כזה, קילו תפוחים כאלו, זה עלה כמו יום עבודה של פועל שחור. אבל זה רק חילקנו ליהודים, כי חלוב ישוב הייתה עיירה יהודית ממש. אני זוכר, בתור אנחנו לא היינו אדוקים, אבל היינו מסורתיים, גם אבי זכור לי שהוא היה הולך לשמוע את הדרשות לפולישל, זה בתי מדרש שהיו סביב לבית כנסת בחלוב ישוב, היה בית כנסת גדול, וסביבו היו 4 בתי מדרש. אז אני הלכתי גם עם אבי, ושמענו את הדרשות של הרבנים, ביום שבת, הסבתא שלי הייתה קצת שומרת מסורת. ובשבת התפללנו, הלכנו גם לבית כנסת, ו... שרנו זמירות והכל. אני רוצה עכשיו לחזור לתפוחים הכבושים. בפסח אני זוכר שאבי לקח שני דליים, אני צרפתי דלי והוא חלק בין היהודים.
היו, בחלב ישו, היו אנשים די עשירים. כל בעלי מקצוע. העירה שהתחלקה, אם אני לא אגיד בדיוק, אז אני חושב ש-40-45% מכל העירה של הנוצרים היו יהודים. אם היו 70 או 80 אלף, אני לא זוכר בתור ילד. אבל היו חיים, היה בית חולים, בית חולים יהודי, היו חנויות, היו כל מיני בעלי מקצוע יהודים. וככה יהודים התפרנסו. זה היה בוודאי עוד נגיד 36, 38. ואם נגיע בקיצור ל-39, אני זוכר את עצמי, אבל לא סיפרתי הרבה, אני יכול לחזור או לא, אני לא יודע, אבל אם נתחיל בפרוץ המלחמה, אני זוכר שאני אז עמדתי בתור על יד הסנדקט שחילקו שם מלח. ואז ראיתי שהגרמנים נכנסים עם האופנועים, ואחר כך עם הטנקים הקלים, ואז תקיף הגויים, הפולונים, תקיף התחילו לרוץ אחריהם, והם תקיף הוציאו יהודים מהתור, זה היה התור אולי של 200 איש, ואני בתור ילד גם כן הוציאו אותי, קיבלתי כמה מכות ורצתי הביתה. עכשיו, אם אנחנו נחזור לתיאור של העיירה, בעיירה חלוב ישו, היו גם יהודים עניים. היו, נגיד, הסנדלר הולך בלי נעליים, אבל היו במקרה שם יהודים שהיה להם 8-12 ילדים, ושלא היו יכולים להתפרנס. אז היה נגיד, כמו בית לחם. והיו אנשים שהיו אוספים לחם, חלות ואוכל אחר יום שישי, ואנשים האלה שהיו להם את הרבה ילדים, הם שלחו את הילדים למקום הזה, לא רחוק מבית כנסת, לבית לחם, והם קיבלו את החלות, חתיכות. ממש היו אנשים שהיו הולכים וקיבלו בביתים של יהודים ביום שישי. בדרך כלל כל אחד היה אופה בבית, זה לא היה כמו היום שקונים בקונדיטוריה. כל אחד היה מכין לו לחם לכל השבוע, היה תנור גדול, והם קיבלו את האוכל. סביבי, אני זוכר בתור ילד, אני גרתי נגיד לא רחוק מבית כנסת, ולא רחוק היו כמה משפחות, מהרבה ילדים, אז מי שלחה אותי עם שיריות של האוכל, להביא להם, והרבה פעמים הלכתי. עכשיו חלב ישו, היו חיים, היו מפלגות, היה תיאטרון, אני זוכר מתי שבנו את הקולנוע החדש, אדום ספולצ'נה, שזה היה בפיינסקה אוליצה, היה באמצע חלב ישו, היה גן גדול של הכנסייה. ושם, אני זוכר, זה היה, אנחנו גרנו בנרטוביצ'ה, 48, וזה היה איזה, אולי 500-600 מטר, שהגן הזה היה ממש בלב העיר, ושם היה גודל כל מיני פירות שאנחנו לא מכירים אותם פה. שזה אגרס, ומפלח, מלנס וכל מיני דברים. אז הילדים היו לפעמים מתחשק להם שאנחנו נסענו מופניים או ככה, היו לוקחים וזה היה. עכשיו נגיד, אני הלכתי לבית ספר, שהבית ספר היה רחוק מאוד, היו צריכים לעבור את הגשר לחלם,
שזה שם היה הוצ'ווה, ואחרי, לפני המחנה הצבאי, שקראו לזה קזרמס, וזה היה רחוק ללכת, שאנחנו הלכנו, אנחנו לא היינו הרבה יהודים בכיתה, אז אני זוכר שהיינו צריכים הרבה פעמים, התחילו עם זה בהתעמלות, והיה קצת אנטישמיות, היינו צריכים ללחם וגם להתקוטט לפעמים. וזהו. הלכת לבית ספר פולני. כן. אני רוצה לציין פה שאני קודם הלכתי לבית יעקב, בית ספר יהודי, ולא זוכר בדיוק מתי זה היה, אם זה היה ב-35 או 6. אני כבר הייתי בכיתה ב' בבית יעקב, ויצא פקודה שכל ילד צריך לעבור לבית ספר עממי. ואז לקחו מורה, ואני עברתי ישר לכיתה ב', לבית ספר עממי. זהו, עכשיו... אתה סיפרת על התיאטרון, זה תיאטרון יהודי? או תיאטרון כללי, לפני המלחמה? על התיאטרון אני בתור ילד לא יודע, אני רק יודע שבנו את הקולנוע החדש, היה איזה קולנוע ישן, על זה לקולנוע החדש נדמה לי שהייתי איזשהו פעמיים, על דברים כאלה אני עוד הייתי ילד, אני לא יכול לזכור לספר על דברים האלו. היו שם כל מיני בתי מדרש כמו רזינה, טריסקר, בלזר, סקולה, כל מיני שמות האלו. זה הכל. על מה שאני יכול לספר, אני זוכר את הכל, אבל כן. אם אתה תכוון אותי... אולי נמשיך הלאה בתקופת המלחמה, זאת אומרת... המלחמה. טוב. אז כמו שאני זוכר את עצמי, ניגש, אולי אני אספר קצת על המרש הזה, שאולי אחרים לא סיפרו. כן. אמנם כתבו, יש פנקס חלובישו. כן, אני מזניע קצת. כדאי להוריד את הספדר בזה. אתה יכול לעצור רגע להעביר... לא, אבל זה... עכשיו... זה כבר עכשיו באמצע, לא חשוב, נו. לא חשוב. זה קצת חם. הוא אומר שתדליק את הוונטילטור. מה אמרת? אתם יכולים להכניס פה מיזוג קצת? כן, זה רץ, כן? זה רץ. טוב. זכור לי בתור ילד, וזה היה ב-39, עוד לפני זה קצת, הגרמנים נכנסו, התחילו לתפוס אנשים לעבודה. לנקות את השלג בחורף, לנקות את הכבישים, וכל פעם תפסו בוודאי רק יהודים. אני זוכר אז שהתחילו להוציא את היהודים מהבניינים הפרטיים, והתחילו כאילו לגטו. הגטו זה היה נקרא בזמני, זה היה על לובלסקה, קראו לזה דוואנס, עד ההוצ'ווה. זה היו בניינים, ובבית אחד גרו, הכניסו שלוש משפחות, וזה היה דוחק, וזה לא היה מה לאכול הרבה. אמנם היהודים, אני זוכר, שיכינו שיהיה להם לכל השנה אוכל. שזה כמו אנחנו, אני לא יודע איך אחרים, אבל היו הרבה כאלו. כשאנחנו החזקנו את השדות, שהגענו נגיד, אחרי ראש השנה הגענו, אז קנינו איזה דוגרת עם, שישבה על הביצים, והתרנגולות גדלו, קמנו אוהל, והתרנגולות גדלו על זה. אחר כך קנו נגיד איזה שק מלח, שק שועית, ושק קמח וכל מיני, שזה היה לכל השנה לאכול.
לפסח אז קנו ביצים הרבה, וככה שהיהודים אז שהוציאו אותנו מהבניינים היה קצת אוכל רזרבי. ואחר כך אני זוכר שקם היודנרט, אז הגרמנים ביקשו מהיודנרט לשלוח אנשים לעבודה. ואז היה מקרה שהיו, התחילו לחפור תעלה על יד אוברוביץ. זאת הייתה תעלה שעבדו יהודים. וקודם בהתחלה תפסו בחורים צעירים, זה היה כזה מחנה, ואחר כך התחילו לשחרר, כמו למשל אפילו תפסו אותי, אני הייתי די מפותח, אבל היות והייתי בגיל צעיר, שחררו אותי. ושם חפרו את התעלה, והרבה חודשים החזיקו בחורים. עד שקם היודנרט הזה, והתחילו להחליף כל פעם. בוודאי העשירים הם שלמו כספים, והכניסו את העניים. כמו שזה היה אחר כך, הגרמנים דרשו אנשים לכל מיני עבודות. אז שלחו הזמנות, שפעם אחת בשבוע הוא מוכרח ללכת לעבוד על ההזמנה הזאת. אז אני זוכר שגם שלחו, היה לאבי, אבי היו שבע אחים. אז היה לו אח שהיה לו מקולת, לא רחוק מנרטוביץ' ה-35, והוא גם כן קיבל את הצף ללכת לעבוד, אז הוא נתן לי את הצף, היות והיינו בתא המשפחה, והוא שילם לי 10 זלוטות, ואני עבדתי. העבודה הייתה ברכבת במקרה, ואני סחפתי בתור ילד בגיל 14, 14 וחצי, כל היום שקים של 80 קילו, אם זה היה תפועה או טבחי אדמה וכל מיני דברים. ואחר כך החיים היו קשים. היהודים פחדו להסתובב, וממה שחיו היהודים, מה שיכלו, מכרו כל מיני דברים וחיו. עד שזה הגיע, נגיד, ב-39, אני לא זוכר, זה היה בשבת, אני זוכר, והודיעו ברמקול שכל יהודי מגיל 16 ועד גיל משהו 50 או 60 צריך להתייצב בפולגון, על יד הצמנטה, זאת אומרת על יד הבית כברות, ושם ינעם הראש העיר. אני זוכר בשבת שהיהודים רצו עם הטליתות, זה היה לכיוון זמוש, ורצו לפולגון לשמוע מה הוא ידבר. בינתיים, אחרי איזשהו שעתיים, שכבר היו אולי איזה 2,000 יהודים בפולגון, גם אני רציתי מביא. הגענו לשם על יד הבית כברות הנוצרי, היו הרבה מאות אנשים ולא הספיקו אפילו לדבר, התחילו לגרש את הילדים וגם אותי גרשו, התחילו להריץ. אחרי כמה נאומים באו הגרמנים, אס-אס ואס-די וכל מיני, אני לא זוכר, אני לא אסתבך פה. לא, אני לא אגיד את המילה הזאת, אני הייתי בהרבה משפטים שלא כדאי להכניס את המילה אולי. אז אני זוכר, פתאום התחילו להריץ עוד קבוצה יהודים אולי של 2,000 איש, ואלו היו מחרם. אבל אחר כך שמענו שהם כבר היו ביום שישי בחרוב ישוב, והם לנו בחצר של, היה ורמן אחד שהוא היה סוחר סמרטוטים, והיה לו מחסן גדול לא רחוק מהבית ספר, בין הבית ספר והגשר מחרם, והם לנו שם ביום שישי. אז התחילו להוריץ את 2,000 יהודים מחרם, אותו דבר לפולגון, והתחילו להריץ את 4,000 יהודים
לכיוון סוקול בלץ, היה בוץ גדול, זה היה משהו, אולי זה היה נובמבר, דצמבר, אני לא זוכר את זה, אבל היה בוץ גדול שם על יד הצמנטש, והתחילו לריץ את היהודים, הרבה גרמנים, אז תקף שמעו את היריות, ותקף נפלו קורבנות, הרבה קורבנות נפלו בין הצמנטש והרכבת, שהיה ממש בוץ, אי אפשר היה ללכת, ואנשים לא יכלו ללכת, וראו שכבר מתרחש פה, התחילו לרוץ, זה רצה לברוח, זה רצה לברוח, ואולי הרגו שם איזה 60-80 איש, במקום של אורך אולי של חצי קילומטר. ואנשים האלו הריצו אותם לכיוון, אמרו לכיוון הרוסי. ואני אז ברחתי מהמקום שם, וזהו. באתי הביתה, וכבר בעיירה היה אבל, רק בכי שמו, נשארו רק נשים, והיה ממש אבל בעיירה. אחרי איזה שבוע או שבועיים, התחילו שמועות שאנשים חוזרים. אני זוכר שבא איזה בן אדם שהוא חזר מסוקו או מבלץ, וכולם רצו לשמוע, אולי ראית את אבי, אולי ראית את בעלי, אולי ראית את זה, אולי ראית את זה. אז הוא התחיל לספר איך היה כל הדרך. אבל לי זכור שפתאום מישהו הביא לי פתק, לא לי, אבל לסבתא שלי שהייתה עוד בשוק. הביאו לה פתק שאבי חי, והוא נמצא בבלץ, והוא השתדל לבוא, אבל עכשיו אין לו כסף, וזה היה בעיה לעבור את הדרך הביתה. אני זוכר שאני עם אחותי חיכינו בגשר של חיל, של זמוש, שכל ערב ראינו כבר מישהו התגנף העירה, וחיכינו אולי אבי יבוא, ועד שאחרי אולי איזה חודש קיבלנו עוד פעם ידיעה ממכיר שהוא גר בדרך אחרי, לא זוכר את השם של איזה סריזו או מה, שאבי אמר שיביאו לבגדים וכסף והוא ישתדל לבוא. ואז הלכנו לשם, זה היה איזה 2 קילומטר יותר, והעברנו את הבגדים, אבל זה לקח עוד איזה קטעת אולי 10 ימים עד שהוא חזר הביתה. כשהוא חזר לחובישו, אז שם המלחמה הייתה לא רגילה. כי מה? אני זוכר שהגרמנים כבשו את העיירה ואזור. אחרי איזה יום, יומיים, פתאום נעלמו הגרמנים ובאו רוסים. אז היה שמחה והרוסים רצו לתת מכוניות לכל אחד. מי שרצה לברוח לרוסיה, היו מוכנים לתת מכונית ושיקחו את כל הרכוש ושיסעו לרוסיה. הרבה יהודים מחריבי השוב נסעו לרוסיה. ואלו באמת אולי נשארו בחיים עם כל המשפחות. אבל במקרה אבי והסבתא שלי אמרה, יש לנו כל כך הרבה רכוש, סחורה, ואנחנו לא יכולים לזוז, מה אנחנו נעשה, איפה נשים. אבל אני יכול לציין פה דבר שמוכרחים לספר את האמת. זכור לי, לנו היה זוג סוסים, שאנחנו עם עגלה, שזה היה בשביל השדות, נסענו לוולודימיר, זה קוראים לזה ביידיש לודמה, אושילוק לודמה. שם היה לאבי אח, והיה לו מכולת גם. כמו שאמרתי, הם היו 7 אחים, אני לא אלך לספר את כל התולדות. אחת נהרג במלחמה, ואחת גר ביחד עם אבי, עם בחור בישו, ואחת היה גר בלובלין, ואחת בארגנטינה, וכך הלאה והלאה. באנו
לאח של אבי ולא היה לו מקום, אז חזרנו ונשארנו בחרוב ישוב. אמנם הרוסים רצו לתת לנו 4 מכוניות, אנחנו נעביר את הכל, אבל לא עשינו את זה. אחרי קצת זמן היה מצב יותר גרוע, ואבי רצה לברוח אס לבד, כמו שהרבה, זה קוראים ביידיש כשמוקל דגרניץ. אז היו, הוא רצה לעבור את הגבול לצד רוסי, וזה לא הצליח לו 3 פעמים. תפסו אותו, לקחו לו את הכסף, הוא הצליח לחזור הביתה, והעניין פה הסתבר שיות, והוא היה נגר, אז הייתה בחרוב ישוב נגריה גדולה שהיא עבדה בשביל הגרמנים. איך קראו לזה? באותו רגע שכחתי. ועבדו שם הרבה נגרים, והיה יכול להישאר שם אפילו שהייתה האקציה הראשונה. אני אתאר את האקציה הראשונה, למשל... רגע, לפני שאנחנו מגיעים לאקציה, אולי אתה יכול לספר לנו משהו על ה... אתה היית ילד, כן? ילד מתבגר, בית הספר נגמר. היה איזה מורה או היה איזה ניסיון להמשיך את החינוך? אצל היהודים אני לא זוכר דבר כזה. אני יכול פה לציין שלא גמרתי עממי. זה היה בכיתה שישית, ולא גמרתי את 7 כיתות בכלל המלחמה. לימודים הלאה אני לא יכול, לא יודע, פשוט לא היה אפשרות, היות והיה הגטו, אני באופן אישי לא למדתי, היות והייתי צריך גם לעזור לפרנסה. אני זוכר שהגרמנים באו, אז אחר כך, כמו שסיפרתי בהתחלה, מכל הסחורה הזאת, את הסחורה הזאת לקחו לנו. ומה שעוד אני זוכר, שבמחסן, היות ואנחנו החזקנו הרבה מקומות, פה כמה עצים, שם כמה עצים, היו פירות שהיו עושים קונפיטורה, למשל, כמו מתות שדה, עשו יין, מיין, מוואמפלח, יין מאגרס, יין משזפים, כל מיני קונפיטורות, והיו שם איזה 8-10 בקבוקים גדולים, כמו שלכל בקבוק נכנס אולי איזה 40-50 ליטר, בקבוקים שנדמה לי יש איזה ספירט כאלו גדולים. וזה היה בצד, והגרמנים לקחו את הכל. ככה שאני הייתי צריך ללכת על ההזמנות האלו של עוד אנשים, לא רק של בן של דודי, ולעבוד. זה מה שאני יודע על אפשרות לימודים הלאה. ופרנסה הייתה על ידי אבא שעבד בנגריה, ואתה שעזרת. כן. זאת הייתה פרנסה ב-39-40. כן. הייתה איזה עזרה על ידי היונרת לאנשים עניים? היו בעיות של פליטים? היו הרבה פליטים, באו מלודש, מאזור ורשה, באו הרבה הרבה פליטים, אבל מי עזר ואיך אינני יכול להגיד. אתה יודע משהו על היונרת, זאת אומרת, איך התייחסו היהודים אל היודנרד לפני האקציות? על היודנרד כתוב הרבה בספרים. אני באופן אישי בתור ילד לא יכול להגיד פה, אני לפי השמועה, היו אנשים שמלאו את תפקידם עד כמה שיכלו, אבל היו גם יהודים שהם רצו להראות שהם פעילים והם היו לא טובים. טוב, זה בוודאי שבטח היה שוחד, וקודם הכניסו את הבחורים ואת היהודים העניים ואת העשירים. אחר כך זה קורה בכל מקום בעולם, יש הרבה מקרים שאני יודע אם זה
לא רק מחרוב ישו. אני אחרי חרוב ישו עברתי שבעה גיהנום. איך אומרים ביידיש, אויז גדינט אלו ודדורס. על זה אני לא יכול פשוט לספר. אתה יודע משהו על המשטרה היהודית שהקימה יודנרט? היו משטרה יהודית שהם היו אחראים, למשל, אם לשמור, נגיד, במחנה אוברוביץ, או לשמור, להוציא את היהודים לעבודה, יחד עם גרמנים, כמו שהיו במחנות אחר כך. היו הרבה. על זה אני, בתור ילד, לא מוכן לענות, אפילו שאני קצת שמעתי, אבל... האם עוד בתקופה הזאת שלפני האקציות היו איזה חיים של דת? זאת אומרת, קיימו מצוות דת? מה שזכור לי, עוד בזמן שאני הייתי בחרוב ישוב, שהיו איזה מקרה או שניים שהתנפלו על בית הכנסת, הרביצו. אני זוכר שהתחילו לאסוף יהודים בבית כנסת. התחילו לאסוף בבית כנסת יהודים לאקציות. היו שם הרבה פולנים והיו גם היו אנשי אס-אס גרמנים והיו גם שוטרים מהיודנראט. אבל בדיוק פעם ראיתי, אני לא הייתי רחוק, שראיתי שממש הרגו ואספו יהודים ולמחרת הובילו אותם לאיזשהו מקום להריגה. וביחס לרבנים, ניסו לפעול בתקופה לפני האקציות? קימו תפילות בבתי מדרש, בשטיבלך או באיזשהו מקום? לא, זה אני לא ראיתי ככה שאני לא יכול להגיד. אתה יודע משהו על נוער בהרבישו בתקופה הזאת שלפני האקציות? על איזה ניסיון של התארגנות של תנועות נוער? בהרבישו היו תנועות נוער. היו תנועות נוער, היה פראהייט, היה שומר הצעיר. אבל אני עוד לא הייתי שייך לזה. אחותי הייתה שייכת לפראהייט, למשל, שהיא הייתה שנתיים יותר. אני, על זה אין לי מושג. הייתה שם תנועת ביתר בהרבישוב? אתה זוכר משהו כזה? לא יודע. חשבו על בריחה? על בריחה מהרבישוב? הרבה ברחו, הרבה. רק לרוסיה, לא היה. היו כאלו אולי שברחו ליערות. אבל סביב לחרבישוב, היה יער קטן, ככה שלא היו בריחות ליערות. היו מתחבים, כל אחד עשה לו איזשהו מחבור, אם זה בבית, אם זה ארון כפול או קיר כפול. בריחות ליערות, לפרטיזנים, אני אין לי מושג. כולם רצו לברוח לכיוון רוסי. לכם היה קשר עם כפריים פולנים או אוקראינים על ידי זה שהיו לכם שדות ועצים? מה היו היחסים לפני האקציות עם האוכלוסייה הלא יהודית? אני לא אגיד שכל העם אנטישמי, אבל באופן אישי, עד שאני הגעתי לישראל, לא נתתי אמון לאף אחד. ואם אני אספר את כל העבר, איך אני בכלל עברתי את המלחמה, זה אפשר לראות אולי בסרטים. אבל בדרך כלל, היו נוצרים, מי שהיו מכירים, שהם אולי הכניסו ילדים, שהתחבו, היו כמה מקרים אולי לכנסייה, היו אנשים שהיה להם קשר עם גויים, והתחבו באיזה בור, באיזה... מקרים מיוחדים, אינני, זה זוכר. לך היה איזה מפגש עם פולנים או אוקראינים? לי, אבל יותר מאוחר. אבל בהרבישוב, באותה... בהרבישוב, לא.
בחרו בי השוב, רק אם זה חשוב, אני יכול לספר ממקרה שאפילו אנחנו, היה לנו שותף, ובגלל דבר לא גדול, וזה גוי הרג אותו, אבל זה דבר אישי. זה דבר אישי, ככה שלא כדאי לספר. טוב, אני לא יודע, בטח היו. היו הרבה פולנים, אם זה בכלל כסף או בכלל דברים אחרים, התחבאו אצל הגויים. אבל אחר כך, אז המצב יחמיר. המצב יחמיר שאיפה שמצאו יהודים, הרגו גם את הגוי. כי... זה ידעתם אז כבר? את זה ידעתם כבר אז? כן, בוודאי, בוודאי. היה הוראה, מי שמוסר יהודי, הוא מקבל... כאילו צוכר או איזה פרס יותר גדול, והרבה פולנים מסרו יהודים, כן. אז אולי באמת נעבור עכשיו, תראה, אנחנו מגיעים לככה לאביב 1942. מהי האקציה הראשונה שאתה זוכר? האקציה הראשונה, אני זוכר שזה היה פתאומי. פתאומי בחמש בבוקר, היה רעש, ואז אנחנו גרנו כבר בגטו. היה רעש, הרבה גרמנים, אסס, תופסים יהודים, פורצים בניינים, מריצים, הורגים, מרביצים, כולם לכיוון הרכבת. אנחנו היינו רחוקים מרכבת, אז אני זוכר שהיו הצעקות ורעשים ויריות. עד שבאו, באו מבית לבית והתחילו לגרש. מי שהצליח להתחבות, אז התחבא. מי בא לגרש? הגרמנים. הגרמנים עם הצבא, עם המשטרה הפולני, ואולי גם היו שוטרים מהיודנרט. התחילו לגרש מהבניינים בחמש בבוקר, שר מהמיטות, לכיוון. וזה היה צריך להיות האקציה, מה שקודם לא ידענו. מה שאני כן זוכר, שברגעים הספורים האלו אנחנו לא ידענו לאן אנחנו הולכים, אז היו שם לא רחוק, היו גויים, ואמי מכרה את הכלי מיטה ועוד דברים אחרים בשביל פרוטות שיהיה לנו לדרך, ואם זה בשביל כיכר לחם או עוד דברים אחרים שאנחנו, יהיה לנו בדרך. וכך הריצו אותנו, התנפלו על הבית והריצו וירו כמה, הרגו כמה אנשים, הריצו אותנו לכיוון הרכבת, לקרונות של, נו, של סחורה, ממש קרונות מסע, סגורות, הכניסו לפחות מלא עד אפס מקום, ועם מכות ועם יריות. אני חושב שבכל קרון היה אולי 60-70 איש, אם לא יותר. לא היה מקום לשבת, ילדים וזקנים, כולם סגרו. אולי, אני לא ספרתי, אבל אחר כך אני יכול להגיד, היו אולי איזשהו 20 וכמה קרונות שאני כבר הייתי בסביבו. ושנסענו ככה איזה יומיים שני ימים ושני לילות, אז הגענו למקום שלא ידענו. פתאום הרכבת נסעה רוורס, אחורה, ועמדה קצת וזהו. סך הכל זה 52 קילומטר או 60 קילומטר. אבל נסענו כל כך הרבה, ואנשים לא יכלו שום דבר לעשות. עשו את המצרכים בתוך הקרון, ולא היה מים, ולא היה אוכל. החלונות היו עם גדר טייל כזה, וכך הגענו לסוביבור. בסוביבור שהגענו, כבר אנשים היו ממש חצי התעלף כבר שם, חצי מתים. אז פתחו מהר את הקרונות והצעקות והיריות עם הכלבים, היו שם אנשי אסס ואוקראינצים, והתחילו להריץ אותנו
בלי החבילות, לא נתנו לקחת את החבילות, ומהר, מהר, מהר, וזה היה, הריצו אותנו מתחת לגג, התחילו תקף להפריד בין נשים וגברים, וזה כבר היה לפנות ערב, שם חכינו כל הלילה. זה הטרנספורט הראשון מחלוב ישוב היה. ומתי זה היה, אתה זוכר? זה היה שבוע אחרי חג השבועות, זה אני יודע. היה בערך מאי או יוני, לא יודע. אז, האם זכור לך אם היה לפני הטרנספורט הראשון הזה? היו עוד איזה גירושים? לפני הטרנספורט הזה, כמו שספרתי בבית כנסת שעצבו להריגה, טרנספורטים גדולים לא היה, אבל היו. עצבו יהודים, אם זה למחנות, אם זה לאיזשהו מקום אחר להריגה, זה אני לא יודע. החיים היו די בפחד, כמו שספרתי שאבי עבד בנגריה, ויכלו ללכת כמה שעות בפחד. זכור לי מתי שהגרמנים נכנסו, אז הצבא הפולני התפרק, ומה זה? כמעט והרגו אותי עם אבי. היה איזשהו חיילים פולנים שהם לא ידעו, ופתאום הגרמנים התחילו לראות ולכבוש את העיר. והרבה אנשים גם אז נהרגו. את רוצה עוד לשאול משהו ביחס לתקופה? אני רוצה לשאול, בקשר לאקציה הראשונה, האנשים נבחרו על ידי היודנראט? הם הביאו את הרשימה? לא, באקציה הראשונה לא היה שום רשימות. האקציה הראשונה, הגרמנים ממש באו בהפתעה, העירה, ועם המשטרה הפולונית והיודנראט, פשוט התחילו להריץ איפה שיכלו, מהבניינים, מהגטו. אני לא חושב שהיה רשימה. כי בדיוק הקדמות אמרו לנו שהיו רשימות, שהמשטרה לקחה. אולי, זה אני לא יודע. את רוצה עוד משהו? אני רציתי קצת על החיים שהיו לכם לפני שנלקחתם לאקציה. למשל, הייתם לפני פסח, נכון? האם אפשר היה לחגוג את פסח או שזה היה כבר... כן, כן. מה זה לחגוג את פסח? מצות היו לכם? בחרוב ישוב, כמו שאמרתי, כל אחד הכין לו אוכל, כמו שכל אחד היה לו תנור גדול כזה, כמו שהיה בחוץ לארץ עם פייקלה, כן? כי עשו לחם בשביל כל השבוע. ושמו את הצ'ולנט גם כן בשבת על התנור, ועוגות והכל. ככה לפסח, כל אחד הכין לו שיהיה לו אחרי איזה שבוע, שבועיים לא חול. אז לא היו תבניות ביצים, אז היו אומרים על שוק, 60 ביצים, ולפסח בשלו ביצים בסיר. של ברזל, ומה שהאוכל היה, זה... הילד היה רעב, אז הוא קיבל מצה וביצה. ותפוח אדמה. ותפוח אדמה, וזה היה אוכל. אבל לכל יהודי היה מה לאכול בפסח הראשון בוודאי. אני זוכר שאבי גם היה עומד על יד התנור בפסח, והוא היה האופה. התאספו קבוצות קבוצות והיו עושים את ה... היו מביאים כל אחת את כמות הקמח והיו עושים את המצות ואני זוכר, היו לוקחים את הציחלך זה היה בקרית, איך? לא יודע בעברית... ציפית. ציפית. היו מביאים את הציפיות וככה ילדים היו לקחים את המצות הבית, היו עושים מצות עגולות כמו שמירה, וזה אני זוכר. היה מצב כלכלי למשפחות העניות שהזכרת אותה, מעמד אחר לגמרי, היה להם יותר קשה מה שלכם? הרבה יותר קשה. אנחנו בכל זאת אבי עבד בנגריה, אז הוא קיבל גם כן, ו... חוץ מזה שאני בתור ילד גם כן נרווחתי והיה לנו קצת כסף רזרבי גם כן. אז ככה שבוודאי היו אנשים שממש היו רעבים לפת לחם. סבתא שלך... זה לא כמו לפני המלחמה ביום שישי שהם יכלו לקבל לחם בבית לחם. אז...
סבתא שלך עוד הלכה לשוק או כבר היא לא הלכה? אני חושב שכן. עד האקציה היא הלכה? כן, כן, הלכו לשוק, אבל זה כבר לא היה זה, זה כבר פחדו. זה שנה, אנחנו החזקנו את השדות לשבע שנים הטובות. זאת אומרת, זה כל שנה שנייה זה היה נחשב. אז בכל זאת, יכולנו קצת עוד לכתוב, אבל בשנת 40, 41 זה כבר היה יותר קשה. אבל אתם עדיין יצאתם לשדות, גם ב-41. אם אנחנו יצאנו לשדות ב-41, זה כבר הייתה שאלה. אני זוכר, נדמה לי בפעם האחרונה, ב-39, שהילדים יצאו, היו קוראים לזה בפולנית מיופקי, אז אנחנו הלכנו לאסוף לפולגון, פולגון זה שדה שהיה גודל, התות שדה השחור, אז היינו הולכים איזה קבוצה, אבל זה כבר לא היה זה, אנחנו נתקלנו בקבוצות של נוצרים, וכבר התחילו להריץ אותנו ולהרביץ ולזרוק אבנים, זה כבר לא. אני זוכר שהיה, אני במקרה בבית ספר ישבתי עם שתי נוצריות, כמו ככה ישיבו, בחור ושתי בנות, ושתי בנות ובחור. אני במקרה היינו אולי איזה שניים, שלוש יהודים בכל הכיתה שאני הלכתי, אז הבחורה הזאת, הנוצריה, שאני ישבתי איתה בסוף, אחר כך נהפכה לפולקסדויץ'. להם היה תחנת קמח, ואבי, בתור נגר, הוא היה עובד אצלהם התיקונים, כל מיני דברים. ואחר כך, נגיד, זה כבר היה בלתי נסבל, אי אפשר כבר היה ללכת לבית ספר, היות והרביצו, וגם לא התייחסו כבר ליהודים. היהודי היה ממש מתחת לכל ביקורת. אי אפשר כבר, אם הוא יצא, שזה לא היה יום שתפסו לעבודה, אז הוא חזר הביתה. אם לא, אז קודם כל, הוא היה צריך ללכת מסומן, ואני חושב שזה היה משנת 40. היו צריכים ללכת עם הלנטה הלבנה עם מגן דוד. זה עוד ב-39, בסוף 39. כן, אז אנחנו בתור ילדים לא לבשנו את זה, וכאילו שאנחנו נוצרים, אבל אם תפסו זה היה אוי ובוי, קיבלו מכות, הביאו למשטרה וכל מיני זה. ככה זה כבר לא היה חיים. כלומר, לשדות כבר ב-40? לשדות. אני לא הלכתי לשדות. אנחנו אומנם התגנבנו להוריד קצת פרי, אבל זה כבר לא היה זה. והפסקתם גם לעשות את השימורים, את הריבות, והכל נפסק. זה הכל נפסק, שזה יעשו פעם אחת בשנה. וזה היה מתי שהגרמנים נכנסו, והם לקחו את הבקבוקים עם כל הקונפיטורות, עם כל היין, עם כל הזה. אני רוצה לשאול אותך, איך היה מבחינה לימודית? אתה הפסקת ללמוד בבית הספר, קרה משהו במשפחה, בבית, המשכת ללמוד? לא, במשפחה לא קרה שום דבר עד שנת 42. אנחנו היינו יחד, ובאקציה הראשונה אבי לא רצה להישאר, וכולנו יצאנו לסביבור. אולי אנחנו עכשיו באמת ניכנס לנושא הזה של סביבור. אתם נמצאים בלילה הראשון הזה בסביבור. מה בעקבות זה? אם נדבר מסוביבור, כמו שסיפרתי, שחלקו גברים ונשים לחוט, אני נסחפתי על ידי אבי. אחרי לילה שנחנו, שהיינו מתחת לגגון, זה היה ככה דלת פינתי, בצד ימין נשים, בצד שמאל גברים, בבוקר התחילו לרוץ קודם נשים. נחזור אחרת. בבוקר באו איזה 4, 5 או 8 אנשי אסס, הם אוקראינים, והתחילו לבחור בעלי מקצוע.
צעקו מי זה טישלר, מי זה מי זה נגר, מי זה סנדלר, מי זה באואר, מי זה בנאי, מי טייח, מי זה, מי זה, והוציאו מהטרנספורט שלנו 12 איש. שלושה נגרים, עד לא היו הרבה נגרים, וזה היה אבי, והיה שבוי אחד, שבוי מצבא פולני, שהוא גם כן היה גר מאזור ורשה, הוא היה בחרוב ישוב, הוא גם כן יצא בתור נגר, ואבי סחב אותי מחרב כאילו שאני גם כן, שהגרמנים לא הבחינו, ואנחנו היינו שלושה. אחר כך שלושה בנאים, שני סנדלרים, ועוד איזה יחד היינו 12 אנשים שנבחרו לעבודה כאילו, לא ידענו קודם, והוציאו אותנו, שמו אותנו במחנה מספר אחת. זכור לי שהיה באר מים באמצע המחנה, היו כמה צריפים וישבנו. אחר כך, אחרי זמן קצר, התחילו להריץ את הגברים לכיוון היער. ואחרי איזה שעתיים היו, קודם שמעו יריות, ואחרי זה נהיה שקט, והתחילו להריץ את הנשים. גם כן היה אותו הדבר, צעקות ויריות, ונהיה שקט. בלילה כבר ראינו את האש מגובה רב. בוודאי שהגרמנים חשבו שאנחנו לא יודעים ולא רואים, וזה היה היום הראשון. למחרת זרקו אותנו לצריפים, היה אז בסוביבור, היה אז צריף אחד, זאת אומרת צריף ישן, שהיו כבר בערך 80 איש מכמה אזורים, מז'ולקפקה, ממקומות אחרים, יחד היינו 80 איש, כולם בחורים צעירים, חוץ מכמה בעלי מקצוע שבחרו. בבוקר כל ה-80 איש התחילו להריץ ליער. ומי היה איזה אולי 4-5 קילומטר, סחבנו בריצה 12 שעות ענפים על מנת להסתיר את הגדר תיל. המחנה הייתה אז בשלב הבנייה, ואנחנו היינו צריכים להכניס את הענפים מיודלה, מ... עצי מחת, טוב. בתוך, בין הגדר טייל, שלא יראו מה מתרחש. וכך עבדנו איזה שבוע, שבועיים. אחר כך התחילו לחלק, הביאו כמה צריפים, והיו שם עוד איזה צריף, אז היו, מכל טרנספורט, היו בוחרים עוד כמה בעלי מקצוע, עוד כמה... עד שבסוף, בסוביבור, התאסף היה 600 איש לפני הבריחה. וזה היה ב-14 באוקטובר 43 הבריחה, אבל אנחנו נחזור. בסוביבור הביאו הרבה טרנספורטים מכל העולם, מכל אירופה. אם זה מצרפת, ורוסיה, והולנד, ובלגיה, ומפולניה, עד שבסוף אפילו הביאו שבויים יהודים מצבא רוסיה, מהשבויים. כן, אני יכול לחזור, אם זה מעניין, זכור לי בחרוב ישוב עוד לפני האקציה, שכל היום וכל הלילה, אינני יודע אם זה מסטלינגרד או מחזית אחר, התחילו להוביל שבויים רוסיים לכיוון, דרך רוב ישוב לכיוון חלם. היו מכוניות מסע עם תומכים, שני מכוניות
כאלו. אם, נו, כמו שיש כפול, במלא שבויים רוסים יום ולילה, וזה אני ראיתי במו עיניי, לאן הם נעלמו, אינני יודע. נחזור עכשיו לסוביבור. בסוביבור הקימו באהובס קומנדה. באהובס קומנדה זה היה קבוצה של 20 איש. ואני גם נבחרתי בתוך ה-20 איש, שמתפקידנו היה לנקות את הקרונות. הלבישו לנו כובע עם בי אדום, ואם זה היה בשתיים בלילה, אם זה היה בחמש לפנות בוקר, באהובס קומנדה ראוס, בין רגעים היינו כבר צריכים לעמוד מוכנים ולרוץ לתחנת הרכבת. בסוביבור, בהתחלה, בחדשים האחרונים, אז לפני שארגנו את באהובס קומנדה, היה שבחרו מכל טרנספורט, בחרו נגיד איזה 40-60 איש, והם ניקו את הרמפה, את הקרונות, את הרציף, את כל המזוודות, ואז היה מנהג בסוביבור, במחנה השמודה סוביבור, שהיו חופרים בורות, בורות גדולות, ושמו כמו ששמו בוורשה למשל, את הגופות, אחת ימינה ואחת שמאלה, עם הבגדים, עם הרכוש, עם הכל, ואחר כך שמו קלור, והבור התמלא, ואחר כך שמו את האדמה. זה היה בהתחלה איזה כמה חדשים, עד שהם ראו שזה לא טוב, והם הפסיקו עם זה. ואז הם התחילו לעשות בעלי מקצוע וילדים שלא ידעו את הסוד מהמחנות השמדה, התחילו לבחור את הילדים לעבודות, להשאיר אותם קפואים. ואז כמו שסיפרתי, התאספו 80 איש, עד המרד 600 איש. טרנספורטים היו 2-3 במשך ה-24 שעות. היו מקרים שטרנספורט אחת היה על האש, ובתחנת הרכבת חיכו טרנספורט או שניים עד שהאש היה פנוי להשמדה. בהתחלה התא הגזים לא היו משוכללים. אני במקרה נקצר את העניין, אני נבחרתי עם אבי. המחנה פתאום נפסק. לא היו טרנספורטים, לא שום דבר. ואז הימלר בא לביקור עם רכבת נוסעים, ירד, אנחנו קיבלנו פקודה להכין את המקום שיהיה המחנה נקי, והוא בא עם כמה אנשי סס והסתכל והורידו אותו למחנה מספר 3. אני רוצה לציין שזה בסוביבור היו 4 מחנות. מחנה מספר 1, שהיו העובדים, לפני מספר 1 היה בניין וכמה בניינים בעצם שגרו אנשי אסס והאוקראינצים, היו כמה צריפים שוודים. מחנה מספר 2 זה היה שאנשים התפשטו והריצו אותם למחנה השמדה, את הגזים. מחנה מספר 3 היה רק אנשים ששרפו, ושם עבדו 80 בחורים שנדמה לי, לפי השמועה, שבחרו אותם מהטרנספורט של חרובי השופע הראשון. אני אגיע אחר כך מה התרחש איתם אחרי שאני אספר על המרד. שהשתתק במחנה 4. מחנה 4 זה היה מחנה נורד, ששם החזיקו אמוניציה, זאת אומרת תחמושת. תחמושת.
זה היה בונקרים כאלו, אני אחר כך אספר, אם זה מעניין, אני במקרה עבדתי ובניתי את זה. ובסוף היה עוד מחנה, שזה היה בצד של ורמאכט, בזמן אחר כך, ששם היו חיילי ורמאכט. זה לא היה להם קשר עם המחנה סוביבור, רק שמעו את הצעקות וכל מיני, אנחנו ידענו מזה. טוב, סוביבור זה נמצא בין חלם ובלודבה. בתוך יער זה תחנת הרכבת קטנה, כבר קטנצ'יק של כמה בניינים ותחנת הרכבת. היה שלט גדול, אסס זונדר קומנדר, ונחזור לתוך הסוביבור. סליחה, שאלה, את ה... נגמרה קסטה. מחליפים קלטת. טוב, אז נחכה.